שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואני שמח מאוד שאתם איתנו ובתוכנית האקטואליה שלנו. נמצא איתנו הדוקטור חגי בן ארצי, היסטוריון, חוקר, הכל מהפרספקטיבה, תחילת עולמו, אולי גם סיום עולמו זה המקרא, חוקר מקרא, מלמד מקרא, אבל הוגה אודות העם היהודי בכלל, ספרים רבים כתב, וחוץ מזה דבר מודגש במיוחד, סדרה של 6 או 7 מגילות, זאת אומרת אלה ספרים, מגילות שכל אחד עוסק בחקר והתבוננות לעומק של סוגיה אותה חגי בן ארצי מעלה במגילות הללו. אנחנו היום נדון, כפי שאתם רואים את הכותרת למטה, המשבר מבט אחריות, וחגי בן ארצי יש לו בעיה, על כל דבר הוא חושב אחרת, אני אומר יש בעיה במרכאות כמובן, אז אתם תשמעו דברים מאוד מפתיעים, איך חגי בן ארצי מתבונן במאבק הפוליטי, חברתי, אנושי, יהודי, אני לא יודע איזה מילים אפשר לטעון עוד, בימינו. אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת חגי, בסדר? אתה מסכים? נכון? שמחו. בבקשה. יקב גוש עציון. היקב ממוקם בלב נחלת יהודה שנטועה בתוך כרמים. היקב מייצר כמה מהעיינות הטובים והמשובחים בארץ. היקב מתאים מאוד לפעילות ליחידים ולקבוצות וחולל סיור בכרמים, טעימות יין וארוחת בוקר ביקב. יקב גוש עציון. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. שוב, שלום, הדוקטור חגי בן ארצי, חוקר תנ"ך, מלמד תנ"ך במכללת ליפשיץ, ספרים רבים כתב, עניינים תמיד יהודיים בהם הוא מטפל, ועכשיו, מהעולם הגבוה, הנאצל, עולם האצילות נקרא לזה, נניח, לעמק הבכה, לעולם הפוליטיקה, לעולם העשייה. אתה טוען שהמאבק הפוליטי היום בישראל, כל המשבר הגדול והקריאה מינימום לשניים, אם לא יותר, של החברה הישראלית, איננו עוסק בחקיקה זו או אחרת, אלא מסתתר כאן משהו אחר. מה זה הדבר? אכן, אני באמת תהיתי, איך ייתכן שמאות טייסים ומאות אנשי סיירת מטכ"ל פתאום קמים ומסרבים ומפסיקים שירות, ומה קורה פה על איזה סעיף ש... על איזה חקיקה שבסך הכל הפיכה, כן עילת סבירות, לא עילת סבירות, זה נראה לא קשור, לא פרופורציונלי, ולכן ניסיתי, אני מנסה תמיד, גם במחקר ההיסטורי, לנסות להבין יותר לעומק, מה מסתתר מאחורי המהלכים, שהוא הרבה פעמים נסתר, ואני מרגיש, מעריך, זאת הערכה שלי מתוך מכלול מה שאני יודע, שהמאבק הוא על המלחמה עם איראן. וואלה. אם להגיד את זה בצורה פוסטנית, אותם מאות טייסים ומאות מטכליסטים שאומרים אנחנו מפסיקים שירות, לא רוצים להמשיך לשרת, הם פשוט מנסים להשיג שתי מטרות. מטרה אחת, למנוע את המלחמה עם איראן. הם בעצם משלים, הם מתנגדים למלחמה עם איראן, שהיא כנראה ממשמשת ובאה, איראן מתקרבת בקצב מטאורי לנשק גרעיני, וישראל נחושה לא לאפשר לה את זה, וזאת תהיה מלחמה קשה, ומנסים למנוע את המלחמה הזאת, ולהגיד לממשלה, אין לכם צבא בשביל להילחם את המלחמה הזאת, ובמידה והם לא יצליחו למנוע את המלחמה, הם אומרים, אז אנחנו לא נשתתף, הם לא רוצים למות במלחמה, הם יודעים שטייסים רבים ימותו במלחמה הזאת, ומטכליסטים רבים ימותו במלחמה הזאת, והם אומרים, יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, אנחנו לא רוצים למות במלחמה הזאת, נקודה. ובעיניי, המאבק הסוער הזה והעצום הזה, הוא לא על סעיף כזה או אחר באיזה רפורמה משפטית, שזה עניין שולי לגמרי, קצת להחזיר את האיזונים בין הרשויות, על זה לא יוצאים למלחמה כל כך סוערת, אבל כן יוצאים למלחמה על החיים ועל המוות, כי הנושא של המלחמה עם איראן, שהוא נושא שהוא ממש עומד לפתחנו, הוא נושא של חיים ומוות. שמע חגי, עת בה אנחנו משוחחים על עניינים תנכיים ענקיים והיסטוריים ענקיים של עמנו, אני יכול, תדע, אם מזמינים אותי מחר לאיזה פורום ואומרים לי, תייצג את חגי ואת העמדות שהבאת בתוכניות קודמות שעשינו, אני יכול לייצג אותך. למה?
כי אני מכיר את החומרים שמהם אתה יונק, ואתה מתבונן בהם ואומר, תסתכל, ואפשר לראות את זה בעיניים שלך. זה לא, אני לא, בין אם אני מסכים ובין אם לאו, אפשר לייצג את זה. אתה מסתכל בהוויה, הווה נכנה אותה, אם היא אהבתנו, גם אתה לא אוהב את זה, הפוליטית הישראלית, זה הרבה יותר מזה, ואני שואל את עצמי, מאיפה הוא לוקח את זה? אם אני צריך לייצג אותך פה, לא יכול לייצג אותך. על סמך מה? עשית מחקר ביניהם? בדקת איתם? אני רוצה להגיד לך מתוך מה הגעתי לזה. קודם כל, עסקתי בשנים האחרונות, דיברנו גם קצת על מלחמת יום הכיפורים, עסקתי הרבה במלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים היא טראומה קשה לחיל האוויר. 102 מטוסים הופלו, עשרות טייסים נהרגו, נשבו, באמת טראומה מאוד קשה, בכירי הטייסים, מפקדי טייסות, מפקדי בסיסים, אבי לניר ואחרים, באמת סיפורים קשים מאוד, והם יודעים שבמלחמה הבאה, המורשת הזאת תבועה בחיל האוויר, הם יודעים שבמלחמה הבאה זה יכול להיות לא 102 מטוסים, זה יכול להיות 202 מטוסים, ואולי 302 מטוסים, הם יודעים שזאת תהיה מלחמה מאוד קשה, הם יודעים מה המשמעות של המחיר, ואני חושב שבאופן כללי, אני גם קושר את זה לכך, שאחרי מלחמת יום הכיפורים, אני עוסק בחינוך כבר 50 שנה ויותר, האווירה של מסירות הנפש, שהייתה קיימת לפני מלחמת יום הכיפורים, שאני גדלתי איתה, לפני מלחמת ששת הימים ולפני מלחמת יום הכיפורים, האווירה הזאת של מסירות נפש לאט לאט נעלמה. ואין את האתוס הזה של אני טוב למות בעד ארצנו, ואנחנו מוכנים להקריב את חיינו למען קיום העם והמדינה וכו'. וכשהאתוס הזה הולך ונעלם, אז באמת, האווירה הכללית היא, למה למות במלחמה? כאשר יש היום, ואני יודע את זה, וזה אני יודע ממקור ראשון, יש היום אלטרנטיבה, האמריקאים מציעים לנו להשלים עם איראן גרעינית, כאשר האמריקאים מתחייבים לתת מטריה וערבויות וכל מיני אמצעי הגנה אחרים, ולהשלים עם איראן גרעינית, והמלחמה היא, המאבק הוא האם לקבל את ההצעה האמריקאית ולהשלים עם איראן גרעינית, האמריקאים כבר מזמן השלימו עם זה, והם רוצים גם, ממשלת בנט לפיד קיבלה את העיקרון האמריקאי, ואני יודע את זה ממקור ראשון, והשלימה עם איראן גרעינית, תודה. תוך כדי קבלת ערבויות, ובעצם המאבק עכשיו הוא, נגד ראש ממשלה, שהם יודעים שהוא היחיד, בנימין נתניהו, הוא היחיד במערכת הפוליטית, שכל הקריירה שלו כבר 20-25 שנה, זה למנוע מאיראן נשק גרעיני, והם יודעים שהוא כמעט היחיד, שידחף בכל הכוח, לצאת למלחמה כדי למנוע מאיראן נשק גרעיני, והם אומרים אתה לא תעשה את זה, אתה לא תצא למלחמה כי אין לך צבא. נקודה. ואם אתה תצליח לצאת למלחמה, אנחנו לא איתך. אוקיי. שמע. אני גם אומר, ואתה בעבר ביקרת לא מעט את בנימין נתניהו, ראש הממשלה, בנקודות מסוימות, לא בנקודה הזאת, דומני, לא הכל אני זוכר, אבל הייתה הזדמנות למדינת ישראל נאותה בהרבה, דומני 2010, 11, 12, 13, ואף הקצבה כספית שהוצאה, ובכל זאת ממשלת ישראל בסופו של דבר נרתעה מפעולה נגד איראן, כשאיראן הייתה במקום אחר לגמרי וגם חלשה יותר, וחיזבאללה מה היו, היו אפס לעומת היום, באותו הדבר החמאס וכו'. יכולנו? ולא עשינו זאת. והיום הם מחופרים עמוק באדמה, בספק אם אנחנו יכולים לעשות היום. אכן אתה צודק, ביבי, אז גם ברק הצטרף אליו, ב-2010, אתה צודק, הייתה תוכנית ממש מוכנה, גם אז הצבא התנגד. ראשי מערכת הביטחון הצליחו למנוע את היציאה למלחמה, כאשר אז התזה הייתה, הם עדיין רחוקים מזה מאוד, מהאופציה הגרעינית, וצריך למצות את הסנקציות, ואמריקה תטיל עליהם סנקציות מאיימות, והם יוותרו על זה, וכמו שלו ויתרה על זה, על האופציה הגרעינית. בקיצור, אז עוד היו אשליות שהם יוותרו על זה. היום, האשליות האלה לא קיימות. ברור לגמרי שהסנקציות לא עזרו, והם קרובים מאוד לנשק גרעיני, והם נחושים מאוד, ואמריקה השלימה עם זה. ברור לגמרי היום שהסנקציות לא יעבדו,
ואם רוצים למנוע מהם נשק גרעיני, זה רק על ידי מלחמה. חגי. ואני טוען שעל זה מתנהל הוויכוח. בסדר, כן אמרת. כן מלחמה או קבלת הערבויות האמריקאיות. אחד, תסכים איתי שישראל ואיראן היום, האיזון של הכוחות השתנה. אני לא יודע אם הרבה מעט ככה, איראן של היום ואיראן של לפני 14 שנים או 13-12 שנים, זו איראן אחרת לגמרי, עם פרוקסים באמת מאיימים באופן אמיתי עלינו. אחד. שתיים, איך אתה מסביר את הכניעה, נקרא לזה, של ביבי לברק? אני לא בטוח שזה כניעה של ביבי לברק. לי יש ספק אם ראש הממשלה, בנימין נתניהו, היה נכון באמת לגשת למלחמה הזו אז. אני חושב שאתה טועה בדבר אחד, אז ברק הלך איתו. אז ברק היה שר הביטחון בממשלה, וברק תמך במלחמה עם איראן, היום ברק שינה את עמדתו. אז מה היה אז? חגי, מה היה אז? לך יש אינפורמציה שלי אין, מה היה אז? ברק היה בעד. אז ברק היה בעד, אבל מערכת הביטחון הצליחה למנוע את המלחמה הזאת, כי עדיין הייתה האשליה שהסנקציות יועילו. היום, 13 שנה אחרי, ברור שהסנקציות לא הועילו, גם הסנקציות של טראמפ, שום דבר לא עזר, האיראנים מוכנים לספוג את הסנקציות הקשות ביותר, ולהגיע למטרה שלהם של נשק גרעיני, כי הם יודעים שזאת הדרך היחידה להשמיד את ישראל, והאמריקאים השלימו עם זה, ועכשיו מתנהל מאבק עצום, בתוך החברה הישראלית, מאחורי הקלעים שאף אחד לא מדבר עליו, האם לצאת למלחמה, ביבי תומך בזה, והוא מחויב לזה, מערכת הביטחון ברובן נגד זה, ואנחנו רואים את כל הלשעברים הגדולים, שיוצאים נגד ביבי בשצף קצף, לא בגלל איזה פסקה של, של כמה שורות, שלא משנה שום דבר, אלא המאבק הוא על המלחמה, הם נגד המלחמה, כי הם יודעים שמדינת ישראל תשלם מחיר מאוד כבד, במלחמה הזאת, יצחק בריק, אלוף יצחק בריק כל הזמן מדבר על זה, והם אומרים, עדיף לדחות את המלחמה, לקבל ערבויות אמריקאיות, ולנסות לחיות עם איראן גרעינית. ביבי אומר, אי אפשר לחיות עם איראן גרעינית, ועל זה מתנהל הוויכוח, והוא ויכוח סוער, והוא ויכוח לחיים ולמוות, ותפסיקו לבלבל את המוח עם, עם הדמוקרטיה ודיקטטורה. הם צועקים דמוקרטיה ונלחמים על דיקטטורה משפטית, זה שטויות. אבל הם נלחמים באמת, זאת לכן צריך להבין שמלחמה כל כך קשה לא מתנהלת על שטויות, היא באמת מתנהלת על דברים רציניים. כל ראשי מערכת הביטחון שמתייצבים נגד ביבי, הם בעצם אומרים לו, אנחנו לא מסוגלים לצאת למלחמה, יצחק בריק דרך אגב אומר את זה, שצהל לא מוכן למלחמה הזאת, ואנחנו חייבים לקבל את האופציה האמריקאית של ערבויות, של מטריה גרעינית, ואין לנו ברירה, ונסמוך על האמריקאים. וביבי אומר, חגי, לא נשמוך על המרכיים. במשפט קודם אמרת כמה פעמים, ואני יודע, ואני יודע, יודע, לא רק מפרשן, מנחש וכיוצא באלה, ואין לי אלא לשאול אותך, כשאת אמרת את המשפט הדרמטי, ביבי מחויב למלחמה באיראן, זה אמרת לפני רגע, תקן אותי אם שאם לא שמעתי נכון, אמרת את זה, נכון? חגי? אמרתי. יפה. אמרתי. את זה אתה יודע מביבי עצמו? קודם כל, על שיחות עם ביבי אני לא מדבר בתקשורת. תמיד, אני יודע. אני משתדל לא לדבר, אני אומר את מה שאני חושב. אבל ביבי אומר את זה, כלומר, אבל בכל זאת, ידידי חגי בן ארצי, אני לא שואל אותך מה הוא אמר לך בשיחה זו וזו, אני שואל שמה שאתה אומר, ואתה קובע לגבי ביבי, האם זאת אתה יודע ממנו, זה לא לדבך על השיחות שלו. זה לא נורא להגיד כן? אני יודע את זה ממנו, מעשרות נאומים, בכל הפורומים, גם הסגורים וגם הפתוחים, אני יודע את זה מספרו, הוא פרסם לאחרונה ספר, סיפור חיי, ששם הוא כותב בצורה הכי ברורה, תפתח את הספר, אני לא זוכר את העמודים, שהוא כותב, אנחנו מחויבים למנוע מאיראן נשק גרעיני, אסור לנו לסמוך על ערבויות אמריקאיות, הוא כותב את זה בספרו, הוא אומר את זה בכל נאום, אסור לסמוך על ערבויות אמריקאיות, ישראל סמכה על ערבויות אמריקאיות במלחמת ששת הימים והיא התאכזבה, אסור לנו לסמוך, זה עניין של חיים ומוות, ומה הוא אומר, מה שמעתי ממנו בשיחות בינינו, זה לא,
לא חשוב, מה שחשוב זה מה שהוא אומר בפומבי לכולם, הוא אומר את זה, זה גלוי, ומה okay. שלא גלוי, שראשי מערכת הביטחון, לא אומרים שהם נלחמים נגד האופציה של מלחמה, הם לכאורה נלחמים נגד הרפורמה המשפטית, אבל זה שטויות. הם נלחמים טוב. נגד המלחמה עם איראן. חגי, שמע, לגבי המלצתך, לגבי... תודה. אני מודה, לכן רציתי לדבר איתך שוב, מה זאת אומרת? היה ברור לי שהתזיסים כאן יהיו מקוריים. זה אני אומר עליך ולך, ולקהל צופנו. שמע, לגבי המלצתך המקורית, שאני אקרא את האוטוביוגרפיה האחרונה של ביבי, למגינת ליבי הייתי שמח לקרוא, אבל הזמן רצחני. אני לפני כן אקרא את מגילת המרד, חכה רגע, אני לפני כן אקרא את מגילת המרד והחורבן. אחר כך אני אקרא את האוטוביוגרפיה של גיסך, בסדר? אם אני אספיק אחר כך, אני לא יודע מה יהיה. אוקיי? טוב, ידידי, הדוקטור חגי בן ארצי, כל פעם אומרים לי, מה, אתם מסכימים, אתה לא מסכימים, אני תמיד אומר, זה בכלל לא מעניין אם נסכים אותך או לא, אני תמיד שמח מאוד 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 לשמוע אותך, תמיד זה מה עושה חומר לחשיבה. אז אנחנו משאירים עכשיו לקהל צופנו חומר לחשיבה, בין אם מסכימים, לא מסכימים, זה אישית אותי לא מעניין בכלל, אני מודה לך מאוד, דוקטור חגי בן ארצי, זהו. תודה גם לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, אני מקווה אכן שחומר לחשיבה נשאר כאן. ברקע. זהו זה. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.